איפה היא? שוכבת. שאלוהים יעזור לה, הלוואי שישנה. מה זה? זה הכומר הצעיר הביא. חולצה וגרב של מישהו שבטח טבע. אנחנו צריכים לבדוק אם הם של מייקל. שלא תלך היא בעצמה לחפש שמה בים. מה פתאום של מייקל? מה יש לו לחפש שם בצפון? היו כבר דברים. הוא אומר, הכומר. הוא אומר, אם זה שלו... הוא אומר, אם זה שלו, אז זאת קבורה מכובדת בחסד אלוהים. ואם זה לא שלו, אז שלא נגיד לה כלום, הוא אומר. אחרת היא תמות מרוב בכי ודמעות. את שאלת אותו אם הוא מוכן לעצור היום את ברטלי, שלא ילך עם הסוסים לשוק? הוא לא יעצור אותו. אבל את, שלא תפחדי.
היא תתפלל על הברכיים עד אמצע הלילה, ואלוהים הכל יכול ירחם עליה, ולא ישאיר אותה בלי אף בן. איך הים שם ליד הסלעים הלבנים נורא? גרוע? די גרוע. שאלוהים יעזור לנו. יש סערה גדולה במערב, והיא תהיה יותר גרועה כשהגאות תעלה מול הרוח. שאני אפתח אותו עכשיו? שלא תתעורר פתאום ותבוא הנה לפני שנסיים. זה ייקח זמן ואנחנו כבר נהיה בוכות לגמרי. היא מתהפכת במיטה. היא בטח תכף תבוא. אני אחביא אותם, שלא תדע מהם בכלל. ואולי כשהגאות תרד היא תלך לחוף לראות אם הוא נפלט מהמזרח. Mother cave, while stars were failing round for a lonely spring. Thus she cried as tears were falling, calling on for a fairy king. כבר לא מספיק לך פחם לכל היום וגם לערב? יש לי לחם בתנור. ובטח ברטלי ירצה לקחת אותו איתו כשהוא ילך לקונמרה. הוא לא ילך היום. הרוח הדרום-מערבית עולה. Mother came while stars were failing around for the lonely spring. Thus she cried. הוא לא ילך היום. הכומר הצעיר בטח יעצור אותו. הוא לא יעצור אותו, אמא? וגם שמעתי שאימון סיימון וסטיבן פיטי וקלם שון אומרים שהוא בטוח הולך. ואיפה הוא עצמו? ירד למזח. לבדוק אם יש סירה אחרת שמפליגה עוד השבוע. והוא בטח תכף יבוא. כי הגאות יורדת עכשיו ליד הצוק והסירה פונה מזרחה. אני שומעת מישהו הולך שם על האבנים.
זה הוא, והוא ממהר. איפה החתיכת חבל הזאת, קטרין, שקנינו בקונמרה? תביאי לו את זה, נורא. זהו שתלוי על המסמר ליד הקרש הלבן. תליתי אותו שם כי החזיר השחור התחיל לאכול אותו. זה העברת לי? כן. יותר טוב שתשאיר אותו תלוי איפה שהוא, ברקלי. אנחנו הולכים לצטרך את זה. אני אומרת לך. אם מייקל יסחף לחוף מחר בבוקר, ומחרתיים, במשך השבוע, אנחנו נצטרך את החבל הזה, בשביל להוריד אותו בחסד אלוהים עמוק לקבר. אני צריך מושכות לסוסה, ואני ממהר. זאת הסירה היחידה בשבועיים הקרובים. ושמעתי שאומרים שם למטה שהיריד הזה יהיה טוב לסוסים. מה הם יגידו שם למטה? אם הגופה תסחף, ולא יהיה כאן גבר בשביל לבנות את הארון. אחרי ששילמתי כל כך הרבה כסף, בשביל להביא את העצים הכי טובים שאפשר למצוא בקונמר. איך יכול להיות שתסחף? אחרי שחיפשנו כל יום במשך 9 ימים, עם הרוח הדרום מערבית החזקה. גם אם היא לא נסחפת בעצמה, הרוח הזאת מעלה את הים. בכל מקרה, הכוכב היה שם לנצנץ לו כל הלילה מול הירח. ומה אם יש לך 100 סוסים? או 1,000 סוסים בשביל עצמך. הם שווים 1,000 סוסים מול בן. שיש לך רק בן אחד. קטלין, את תרדי למטה כל יום, ותשמרי שהכבשים לא יעלו על החצר. ואם הסוחר יגיע, את יכולה למכור לו את החזיר השחור, אם הוא ייתן לך מחיר טוב. איך אחת כמוה תקבל מחיר טוב על החזיר? אם הרוח המערבית תמשיך את הירח המלא, אז תביאו את ונורה עוד עצות ותעשו עוד ערימה. מעכשיו יהיה קשה כשלא יהיה פה אף אחד חוץ מגבר אחד לעשות את כל העבודה. בטח שיהיה קשה. ואיך יהיה שגם אתה תטבע עם כל השאר? איך אני אחיה עם 2 בנות כשאני אישה זקנה שרואה את הקבר מול העיניים שלה? איפה הסירה? היא ליד המזח כבר? נכנסת עכשיו למפרץ. מורידה את המפרשים שלה עכשיו. יש לי חצי שעה להגיע למטה. ואתם תראו אותי תוך יומיים. או 3. או אולי 4, אם הרוח לא תהיה טובה. זה לא קבר. אכזרי וקשה. שלא מקשיב לכל אישה זקנה שאומרת לו, אל תלך היום לים. זה החיים של גבר צעיר שיוצא לים. ולמה לא להקשיב בכל אישה זקנה שאומרת עוד פעם ועוד פעם את אותו הדבר?
אני צריך ללכת מהר עכשיו. אני ארכב למעלה על הסוסה החומה, והפוני האפור ירוץ מאחוריי. שאלוהים יברך אתכם. הוא הלך עכשיו. שאלוהים ירחם עלינו. אנחנו לא נראה אותו יותר לעולם. הוא הלך עכשיו. שהלילה השחור ירד. לא יישאר לי אף בן בעולם. למה שלא תתני לו את הברכה שלך כשהוא עוד עומד כאן בדלת? אין לנו מספיק צער בבית הזה, גם בלי שתשלחי אותו לדרך בלי מילה של מזל, ורק עם מילים קשות שיצלצלו לו באוזניים? את לוקחת את הפחמים מהלחם. אלוהים שיסלח לנו, נורה. כמעט שכחנו לתת לו את החתיכת לחם שלו. והוא בטח לא יחזיק מעמד עד הבוקר בלי לאכול כלום. בטח שלא יחזיק מעמד, כי אף טיפה של היגיון לא נשארה בבית של אישה זקנה שמדברת ומדברת כל הזמן. חכי. תרדי עד למעיין, ותחכי לו, ותני לו את זה כשהוא יעבור. את תפגשי אותו, ואז כל המילים הקשות שאמרת תכף יעברו. ואת תוכלי לברך אותו, שאלוהים יוביל את דרכך, ולהוריד לו את האבן מהלב. איך אני אגיע לשם לפניו? אם תרוצי עכשיו, מהר. אני בקושי הולכת. תביאי לה את המקל, נורה, שלא תחליק למטה על האבנים. איזה מקל? המקל שמייקל הביא מקונמרה. בדרך כלל, הזקנים הם אלה שמשאירים דברים אחריהם לצעירים ולילדים שלהם. רק אצלנו, הצעירים הם אלה שמשאירים דברים לאחרים. חכי נורא, אולי תכף תחזור. היא כל כך סובלת שאלוהים יעזור לה שאי אפשר לדעת מה היא הולכת לעשות. היא עברה כבר את השיחים? עכשיו. תביאי את זה לפה מהר, בגלל שרק אלוהים יודע מתי עוד פעם תצא החוצה. הכומר הצעיר אמר שהוא ירד מחר ונוכל לדבר איתו אם הם באמת של מייקל. הוא אמר איך הם מצאו אותה? היו שם שני אנשים, הוא אמר, שהבריחו וויסקי בחושך עוד לפנות בוקר, והמשות של אחד מהם תפס את הגופה.
תביאי לי סכין, נורה. חבל להתהדק פה עם המים המלוחים, ונהיה פה קשר כזה שגם בשבוע לא תצליחי להתיר. אומרים שזו דרך ארוכה הייתה לדונגל. בטח שארוכה. היה פה איש אחד לא מזמן, זה שמכר לנו את הסכין, שאמר שמאחרי הצלעים הלבנים לוקח עוד איזה 7 ימים להגיע לדונגל. וכמה זמן זה ייקח לגופה של גבר שצפה על הים? שאלוהים יעזור לנו, נורה. זה לא מטורף להגיד אם הם באמת שלא? זה קשה. אני אוריד את הפלנל שלו מהוו, ונוכל לשים אותם אחד על השנייה. היא לא כאן. זה לא פה, איפה זה יכול להיות? אני חושבת שברטלי לבש אותה הבוקר כי שלא הייתה כבדה מרוב המלח. יש שם חתיכת שרוול מאותו הבד. תביאי ונראה. נכון, זה אותו הבד. אבל אז מה? החנויות בגולווי מלאות בגלילים מהחומר הזה. וגם להרבה גברים יש את אותה חולצה כמו שיש למייקל. זה מייקל. קטלין, זה מייקל. שאלוהים ישמור על הנשמה שלו. מה היא תגיד כשהיא תשמע את זה ועוד כשברטלי על הים? זאת סתם גרב. זאת השנייה מהזוג השלישי שסרגתי לו. אני יודעת. כי הוספתי 3 עיניים והפלתי 4. בדיוק. אך, נורא. זה לא נורא לחשוב עליו. איך הוא צף שם בדרך לצפון. ואין אף אחד שיקונן עליו חוץ מהמכשפות השחורות שעפות על המים. וזה לא זועק לשמיים. שכל מה שהיה מגבר גדול ודיה גדול זה חתיכת חולצה ישנה וגרב. אני שומעת רעשים מהשביל, תבדקי אם זאת היא. זאת היא, קטלין, היא כבר ליד הדלת. תעיפי את הדברים האלה. מהר. שמתי את זה פה בפינה. היא תראה שאני בכיתי. תסתובבי. תפני את הגב לדלת שהאור לא יהיה עלייך.
לא נתת לו את החתיכת לחם שלו? ראית את ברטלי? שאלוהים יעזור לך, לא יותר טוב שכבר תגידי לנו מה שראית, במקום לבכות על מה שכבר היה? שאלתי אותך אם ראית את ברטלי. הלב שלי נשבר היום. ראית את ברטלי? ראיתי את הדבר הכי נורא. שאלוהים יעזור לך. הוא רוכב עכשיו על הסוסה שלו, הוא כבר עבר את הסלע הירוק והפוני יעבור מאחוריו. הפוני יעבור מאחוריו. מה? מה קורה לך? ירדתי למעיין. אני ראיתי את הדבר הכי נורא שבן אדם יכול לראות בעולם. מאז שבריידרה ראתה את האיש המת עם הילד בידיים שלו. תגידי לנו מה זה שראית. אני עמדתי שם, מלמלת לעצמי תפילות. ואז ברטלי הגיע, רוכב על הסוסה האדומה. והפוני האפור מאחוריו. שאלוהים ירחם עלינו נורא. מה ראית? ראיתי את מייקל. לא נכון, אמא. זה לא היה מייקל שראית. כי הם מצאו את הגופה שלו שם בצפון. וגם קברו אותו יפה, בחסד אלוהים. דווקא כן ראיתי את מייקל. רוכב ודוהר. ברטלי הגיע קודם. רוכב על הסוסה האדומה. ניסיתי לברך אותו, אבל משהו חמק לי את המילים בגרון. הוא ברך אותי והלך. ואני עמדתי שם בלי אף מילה. בכיתי. ואז הרמתי את העיניים שלי. ראיתי את מייקל רוכב על הפוני האפור, לובש בגדים חדשים ונעליים יפים על הרגליים. היום הזה הרס אותנו. אנחנו הרוסים לגמרי, זה בטוח. הכומר אמר שאלוהים לא ישאיר אותה שכולה בלי אף בן. ומה כבר אנשים כמונו יודעים על הים? באתי את ברטלי. ואתם תלכו ותקראו לי אימון שיבנה לי ארון חדש. כי אני לא אחיה אחריהם. היה לי בעל, וגם היה לו אבא. וגם 6 גברים. 6 גברים בבית הזה. גברים נהדרים. אפילו שהיו לי לידות קשות עם כל אחד מהם שהביאתי לעולם. את חלק מהם מצאו,
וחלק לא מצאו. עכשיו כולם הלכו. כולם. סטיבן ושון שהטרפו ברוח הגדולה שסחבה אותם עד המפרץ של גריגורי. הכניסו לי את שניהם מהדלת הזאת. Mother came while stars were pearly. את שומעת את זה, קטלין? יש איזה קול מצפון מזרח. מישהו בוכה שם על שפת הים. שיימוס. ואבא שלו ואבא של אבא שלו שהלכו לאיבוד בלילה שחור. לא נשאר מהם שריד וזכר כשהשמש זרחה. היה גם פץ' שטבע מתחת לסירה שהתהפכה עליו. אני ישבתי כאן עם ברטלי. תינוק שוכב על הברכיים שלי. ונכנסו שתי נשים. 3 נשים. ו4 נשים. הצטלבו ולא אמרו מילה. הסתכלתי החוצה. ראיתי גבהים שבאו אחריהם. שהחזיקו משהו בידיים בתוך חצי מפרש אדום שמים טפטפו ממנו. זה היה יום יבש נורא. ושביל של מים מוביל על הדלת. זה מייקל. הפץ'. מי זה בכלל? את מייקל הם מצאו שם רחוק בצפון. ואם מצאו אותו שם, איך יכול להיות שהוא כאן? גברים צעירים שנטרפים בים יש כוח מיוחד. ואיך הם יכולים להיות בטוחים שזה מייקל ולא מישהו אחר? כי כשגבר כבר 9 ימים בתוך הים, בלב הסערה, אפילו אמא שלו לא יכולה לזהות אותו. זה מייקל, שאלוהים ישמור עליו. כי הם כבר שלחו לנו את הבגדים שלו שם מהצפון. הם סוחבים שם משהו מטפטף שמשאיר שביל של מים על האבנים. זה ברטלי. איך הוא טבע? הפוני האפור זרק אותו לים.
כולם הלכו עכשיו. והים כבר לא יכול לעשות לי שום דבר. שום דבר כבר לא יקרא לי להישאר ערה, מתפללת ובוכה. שהים עולה, שרוח עולה מהדרום, והגלים מתנפצים מהמזרח, נשברים מהמערב. שום דבר כבר לא יקרה לי בלילות החשוכים לעלות לכנסייה מים קדושים. ולא יהיה אכפת לי מה מצב הים כשנשים אחרות יקוננו. תביא לי את המים הקדושים, נורה. יש עוד קצת על התנור. אולי את ואימון תבנו מחר ארון. יש לנו קרשים טובים שהיא קנתה. שיעזור לאלוהים. חשבה שימצאו את מייקל. הם כולם ביחד עכשיו. מקום, אבוס מקום, מבוא. כולם ביחד עכשיו. שאלוהים הכל יכול ינחם הנשמה של ברק והנשמה של מייקל והנשמה שלי שירחם והנשמה של כל מי שנשאר חי בעולם הזה. למייקל הייתה גבורה מכובדת בחסד אלוהים. שם בצפון הרחוק. לברקלי יהיה ארון וקבר עמוק באדמה. מה אנחנו יכולים לבקש יותר מזה? אף אדם לא חי לנצח. ואנחנו צריכים להגיד תודה.